האם הישראלים באמת מוגנים? יש מוגנים של מקלט, ממד, ועד הקצה הרחוק, שהוא מוגנים מפצצה גרעינית, שזה באמת אז קודם כל מבחינת הנתונים היבשים שהצהרה על ידי פיקוד העורף והממסד, זה ש30% מאנשי מדינת ישראל לא מוגנים במרחב מוגן. זה נתון שאין לי קשר מיוחד אליו, למעט זה שהייתי, אתה יודע, בכיר בפיקוד העורף, ואנחנו מכירים את הנתונים האלה. מבחינת נושא של גרעין, עוד פעם, אתה תכף תכוון אותי לאן אתה רוצה לקחת את זה, אבל הסקאלה השנייה של גרעין, חלק ניכר מהאנשים יכולים להיות ממוגנים, הבעיה העיקרית, שאף אחד לא באמת אומר להם מה לעשות ואיך להתכונן לגרעין. אם אני אשאל אותך, או את שכנה פה, ויכול להיות שהיא דוקטור בנושא של חינוך, או בכל נושא אחר, אנשים משכילים וטובים, מה עושים כשיש טילים? יגידו לך, אני הולך לכאן. מה עושים כשיש רעידת אדמה? הולך לכאן. ומה אתה עושה כשיש פצצה גרעינית? אף אחד לא יודע. להתחבות, לצאת, לעשות. ובגלל חוסר ידע, אז הנושא של גרעין, שהוא תחום המומחיות שלי, הוא במצב מאוד לא טוב בלשון המעטה. זה המצב גם בעולם. לא בכל העולם, יש מדינות שזה מאוד מתקדם, למשל שוויץ, היא מדינה מספר אחת בעולם בנושא של היערכות לגרעין, אחר כך פינלנד, ויש מדינות, בארצות הברית בשנות ה-50 עשו קצת עבודה, אבל רוב המדינות מפחדים לגעת בנושא הזה, לדעתנו שלא לצורך, ולכן אנשים לא מוגנים בגלל חוסר ידע. זאת אומרת, הפחד הוא בעיה מספר אחת בנושא של גרעין. אז אני אשמח שאנחנו ניכנס גם לענייני גרעין, אבל גם בימים אלו אנחנו נמצאים תחת המתקפה מאיראן. כן. האם אנחנו מוגנים גם מהטילים הבליסטיים האלה? תראה, תמיד אפשר לעשות יותר. אנחנו רואים עכשיו שהמצב שלנו הרבה יותר טוב מהבחינה של ההיערכות. קודם כל, הציבור ממושמע בצורה בלתי נתפסת על הדעת. אז הביקורת שלי היא ביקורת שעושים את הדבר הזה 10 או 15 שנה מאוחר מדי, וזו הבעיה שהיום אנחנו בגרעין, ואני נשאל על זה הרבה, תוך כמה זמן יכולים להגיע לפצצה והכל, די מהר, כי אנחנו מאוד איחרנו את המועד. איראן היום יש לה היערכות עצומה. היא לא מביישת אף מעצמה כמו צרפת, כמו ארצות הברית, שמתעסקת בגרעין, יש לה אתרים עצומים. זה לא היה אמור להיות ככה. לפני 10 שנים היו צריכים לטפל בדבר הזה, ועכשיו אנחנו מתמודדים. גם תסתכל רגע, או בוא נסתכל יחד על איראן. איפה ישראל, איפה איראן? המטבע כבר 1,000,000 יחידות לדולר. זה כבר אין לו ערך למטבע. וחוסר מים, זה בעיה מספר אחת שלהם, חוסר מים. והמון בעיות קשות, אבל עדיין מה הם בנו שם מבחינת נשק וחימוש, תראה איך הם נלחמים עם כל העולם. כל אחד חשב זבנג וגמרנו, הורדנו להם את 40 המנהיגים, ופתאום זה, אבל הם ממשיכים להילחם, ויש להם גם אסטרטגיה, ואפשר לראות שיש פה איזשהו ניהול מסוים, זה עוד לא כמו שחשבנו. עכשיו, מי נלחם בהם? ארצות הברית וישראל. ארצות הברית זה המעצמה הכי גדולה בעולם, וישראל זה צבא כנראה מהטובים בעולם. אז למה אנחנו לא מכניעים אותם? אז מפה אפשר להבין משהו נוסף, כמו שלמשל אוקראינה ורוסיה. שרוסיה פרשה לאוקראינה, אני גם רואיינתי שם על צ'רנוביל, וכזה יש לנו מדענים חברים שם בפנים. אז כולם חשבו שרוסיה, מה שנקרא, תעשה פנייה, תשלח קצת, תסגור להם את החשמל בסייבר, ונסתיימה מלחמה. בינתיים רוסיה הולכת ושוקעת, והעסק נראה מסובך. מה המסקנה פה מכולם? שמלחמה זה דבר מסובך. אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא, יכול להיות כל מיני הפתעות, בינתיים המצב נראה בסדר מבחינת ישראל, אבל לא לשמור על השקטים, ולא, אתה יודע, לדעת שעכשיו הכל בסדר, ואנחנו לא יודעים. רוסיה זה מעצמה מטורפת, שעד לפני 5 שנים חשבנו שהיא עושה הפוך, ומוחקת את אוקראינה. מסתבר שלא. אז, ואני חוזר לדוגמה שלנו, שישראל וארצות הברית, ביחד, עם המטוסים הכי חדישים, והטכנולוגיות הכי מדהימות, אנחנו לא מוחקים, אנחנו ממשיכים להתעסק עם האירוע הזה. אז כן, אז אוקיי, אז עולים מהדברים שאתה אומר המון שאלה. כן. ננסה להגיע לכולם, כי זה ממש מרתק, בעיקר בימים אלו. אז אני רוצה גם בהקשר של הגרעין של איראן, שאתה נוגע בעצם בכמה הם קרובים בפועל, וכמה הפעולה שעשינו השפיעה על זה. כן. אז בוא תגיד במילה, כמה שם התקרבנו ליעד. תראה, שם אנחנו מסתכלים על הגרעין של איראן, בוא נגיד, ב3 וקטורים מרכזיים. אחד, זה הטווח הרחוק, מה הם יוכלו לייצר עוד ועוד פצצות קדימה. כולנו מבינים שצריך לטפל מה שנקרא ביעד הקרוב כרגע, שהם לא יגיעו לפצצה חס וחלילה. אז יש את הטווח הרחוק, הטווח הקרוב, והווקטור השלישי שחשוב לדבר עליו, זה האם באמת ניתן להשמיד, או להגיד כמה השמדנו. כי זה גם ידע, וזה גם אתרים, זה מערך שלם של דברים. זה לא משהו שאתה יודע, בניין, אתה מפציץ אותו, וזה שדה תעופה. הפצצת אותו מספיק, שדה תעופה נמחק, צריך לבנות אותו. ולכן לא ניתן להערכתנו למחוק את המערך הגרעיני של איראן, מה גם שכמו שציינתי מקודם, אנחנו באמת באיחור של בין 10 ל-15 שנה לפחות.
עכשיו, כולם ידעו את זה, לא יודע למה חיכו, אולי זה לא פשוט, ואולי אם אני הייתי ראש ממשלה, אז הייתי פחות לוחץ על ההדק, אני מבין את זה שלשבת על הכורסה ולדבר זה יותר פשוט, אבל בסוף... זה מהלך דרמטי. כל אחד בחיים שלו יש לנו בעיות, שאנחנו יודעים שבעיה לרוב היא לא נעלמת, היא גדלה. אז זה דבר שצריך לעשות קודם. אז לגבי הטווח הרחוק, נעשה נזק עצום, גם על ידי ארצות הברית, גם על ידינו, וזה בסדר גמור, וכנראה שהשלב הרחוק הוא יותר בעייתי, בוא נגיד. גם הוא לא מושבת לגמרי. בוא ניקח דוגמה פשוטה. נגיד שיש לך בית קפה, ומישהו או מפציץ או מוחק לך את בית הקפה. אתה מבין שאתה יכול, עם הידע שלך ללכת לרחוב שכן ולהקים בית קפה. את הספקים אתה מכיר? כן. איזה קפה יותר טוב, פחות טוב אתה מכיר? מתי הסוכר נגמר אתה מכיר? אתה יודע את כל הדברים האלה. עכשיו, איראן זה מדינה ענקית. כבר 100 מיליון איש, זה מספר גדול. השטח שלה הוא 1.6 מיליון קילומטרים, רק לצורך הדוגמה, ישראל זה 22,000 קילומטרים רבועים. זה פסיק. והם גם הלכו באסטרטגיה, שהיא אסטרטגיה גם כמותית, וגם של רב אתרים. זאת אומרת, הם גם הולכים בטילים, בנו עוד ועוד ועוד, וגם פיזרו את מערך הגרעיני שלהם בכל המדינה. עכשיו, גרעין זה דברים יקרים, ואתה צריך מדענים, והכי נכון זה לרכז אותו. מה עשו בארצות הברית בלוס אלמוס? ריכזו. בישראל נגיד יש לפי מקורות זרים 2 מקומות, לפי מקורות פתוחים מקום אחד, זה יבנה, זה מרוכז, לא מפזרים את זה. והם הלכו אסטרטגיה הפוכה, שהיא פשוט מפוזרת. ולכן את הטווח הרחוק עשו נזק גדול, לעצור בוודאי שאי אפשר. אבל בואו נגיד שמבחינה הזאת הושג יעד מאוד דרמטי. מבחינת הטווח הקרוב יש לנו בעיה אחת מאוד פשוטה. אנחנו יודעים שהם השאירו 408.6 קילוגרם, יש כל מיני מספרים, אבל למיטב ידיעתי זה המספר הנכון, לא משנה, 460, 490, 430, אני יודע על 408.6 קילוגרם. אז קודם כל, זה ג'ריקן אחד קטן, בגלל שאורניום הוא החומר הכי כבד בטבע, אז זה לא שאתה חושב על עצמך, טוב, 400-500 קילו זה חצי טון, צריך טנדר. לא צריך טנדר, זה כמו ג'ריקן צבאי שאנחנו כולנו החזקנו בצבא. זאת אומרת, פיזית זה מקום קטן. 2 מחלקים את זה, כי בטוח שחילקו את זה. אז זה בכמה מקומות. עכשיו, למה הבעיה עם החומר הזה כל כך גדולה? יש לנו 3 סוגי פצצות, בגדול, לא נושא שאופיזיקה, אלא אם כן תבקש ואני אשמח, אבל יש לנו אורניום, זו הפצצה הנמוכה ביותר, אחרי זה יש לנו פלוטוניום, פצצה חזקה מאוד, ויש לנו פצצת מימן. אלה 3 הדרגות. לכל אחד מהן יש יתרון וחיסרון. אורניום היא הפצצה הכי חלשה, אבל היא עדיין משמעותית וגרעינית, אחרי זה יש לנו את הפלוטוניום, ואחרי זה יש את המימן. גם מבחינת המורכבות, זה סדר המורכבות שלהם. אז אורניום, הכי קל לעשות את זה, למרות שרוב המדינות הולכות לפלוטוניום, בגלל שהטכנולוגיה, לא צריכים לעשות נפצים ב-32, 24 נפצים מסביב לפלוטוניום, שצריך לעשות אותם ממש בננו, ננו זה 9 אפסים, זה מיליארד חלקי השנייה, שדברים צריכים לקרוא בתיאור מאוד מאוד גדול, וקשה מאוד לעשות את זה. אורניום, החיסרון שלו צריך הרבה חומר. זו הסיבה שבאיראן יש גם את נתנז, גם את פורדו, ויש להם עשרות אלפי צנטריפוגות, כי זה תהליך מאוד מאוד ארוך. ולכן ה-400 קילוגרם האלה באחוז העשרה של 60% לפחות, כי מי שאמר את זה, זה גם איראן, בסדר, אנחנו לא נאמין להם, ויש לנו את סבא, סוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, בווינה, הייתי שם בכנס לפני 4 חודשים, והם הצירו, עכשיו, בגלל שהם גוף של האום, של כל העולם, הם חייבים לתת את המספרים הכי בטוחים והכי נמוכים. זאת אומרת, יש סיכוי סביר מאוד שיש יותר מ-408 קילוגרם, ויש סיכוי סביר מאוד שיש מעל 60%. עזוב שעם 60% אפשר לבנות פצצה גם, פשוט צריך יותר חומר. אז החיסרון בפצצה שהיא הכי פשוטה טכנולוגית, שזה אורניום, זה שלעשות את האורניום ולהשאיר אותו, להגיע למדרגה של 60, כי בין 60 ל-90 זה כבר יותר פשוט, זה יותר מהר. המדרגה בין 5% של אנרגיה עד 20%, שזה כבר קוראים מתקדמים, אבל עדיין אנרגיה, 90% היא הדרך הקשה, וזה מה שמעכב, ואת זה הם עשו מאוד יפה. אז אני חוזר רגע לנקודה הראשונה, שבעצם הם פיזרו את זה, ויש להם המון, יש להם בערך 20 אתרים שמאוד רלוונטיים, מעניינים. אם אתה ואני היינו בונים תכנית היום, זה הדבר האחרון שהייתי חושב שכדאי לעשות. כי אתה לא יכול לקחת ציוד כל כך יקר, וכל כך מיוחד, ואנשים, ולפזר את זה, אתה יודע, אז תחשוב על כל דבר, זה קשה. אז זה המצב של איראן. אז אם אני חוזר רגע לסכם את השאלה ששאלת, טווח הרחוק, אנחנו כנראה די מסודרים עכשיו. יש כאן, דרך אגב, משהו
גיאו-אסטרטגי ששווה לדבר עליו, ואני אגיד לך כמה מילים. כן. אז אחד זה הטווח הרחוק, 2 זה הטווח הקרוב, האם הם יגיעו לפצצה, ו3 שבעצם הכל פה הוא מצב של אי-ודאות, כי בעצם את זה הפציצו ואת זה לא, ויש כל מיני דברים. וגם ה-CIA וגם המוסד וגם סבא, ואני גם חושב שגם האיראנים עצמם כבר לא יודעים מה בדיוק יש ומה בדיוק אין. גם כנראה שחלק מהאנשים שידעו כבר לא בין החיים. כן. אז יש לנו פה מצב בעייתי. ואז השאלה הנשאלת, מה יקרה עם 400 קילוגרם האלו, שקשה מאוד לעשות אותם, זה למה אנחנו מבינים למה זה נורא נורא חשוב. אחת הסכנות שהם יגיעו לגורם לא מדינתי. גורם מדינתי יש לו שיקולים. למשל, פצצת אטום היא מצוינת כתעודת ביטוח. היא לא טובה בלזרוק. קודם כל, אם יזרקו פצצת אטום, נראו שהנזק הוא שהמדינה לא מתעדה. חס וחלילה, לא משנה, לא לישראל, לאמסטרדם. כן, כן. כי זה קונספציה שאנשים, וגם בכירים מאוד בצבא, גם בדרגות אלוף ומעלה, שאנחנו שוחחנו ודיברנו גם בארץ וגם בעולם. ועשינו מחקר ב-2019. והם חושבים שכמו סרט של הוליווד, יש פצצה, כל תל אביב מתעדה, כל המדינה מתעדה, זה ממש לא נכון. 45,000 אנשים, פחות או יותר, זה הצפי. יש כאלה שגם טוענים 5,000, יש לי חבר בשם יהושע סוקול, דוקטור, עשה את הדוקטורט שלו במכון ויצמן, והוא עשה תחשיב מתמטי, שאם יזרקו על ישראל 80 פצצות אטום, 8-0, אפילו לא 9% מהאוכלוסייה תיפגע. עכשיו, צריך לשים פה סייג. פצצת גרעין זה דבר נורא והיום, אנחנו מבינים את זה. יש פצצות נוראיות, גם לאמריקאים, גם לרוסים, גם לישראל לפי מקורות זרים. זאת אומרת, שלא יישמע, לפעמים אני מתראיין, ואז אני רואה בביקורות שאנשים חופטים את הג'ננה, ובצדק, כי אומרים, מה אתה מספר לי שאפשר לעשות משהו עם גרעין? תראה מה קרה פה מטיל של 0.5 טון שנפל בבת ים. שזה נכון, ואנחנו הלכנו, בדקנו את הדברים האלה, וראינו שזה מתנהג בצורה פיזיקלית, כמו שזה אמור להתנהג. זאת אומרת, זה נכון, א', זה לא אקספוננציאלי, וב' יש הרבה מה לעשות, וכמו שאמרתי, מי שנופל לפצצה לראש, אין הרבה מה לעשות, זה לא הכוונה. אבל אם מישהו יזרוק פצצת גרעין, לא על ישראל, על אמסטרדם, לצורך הדוגמה, הוא לא יזרוק את הפצצה הכי גדולה שיש לארצות הברית, או את הפצצה הכי גדולה שיש לרוסיה. היא תהיה פצצה, כנראה, לפי תרחישים מסוימים, כמו הליטל בוי שזרקו על הירושימה, שזה 16-17 קילוטון, שזה פצצת גרעין יחסית נמוכה. אז יש מה לעשות, ואיראן קרובה היום, ואנחנו דואגים מאוד מגורמים לא מדינתיים, שיקחו את החומר הזה, כי להם אין דיאלוג. גם איראן עכשיו, אתה יכול לראות, שיש לה איזושהי התנהלות מסוימת עם המערכה, זה לא יורה, יש לה, כל פעם היא מכניסה או גוררת עוד מדינות פנימה, ויש לה התנהלות מסוימת, והביא לנו את חיזבאללה, שכולנו חושבנו שאחרי הביפרים כבר הכל נגמר, והשתתק. מלחמה, אתה יודע, זה עסק מסובך שאנחנו לא בדיוק יודעים לאן הוא ילך. אז גם בהקשר של חיבור של חיזבאללה ושל עצמם, שהם באמת דווקא נראה כמו ייאוש כזה, כמו חוסר תפקוד, מלא זורקים בלי בקרה כל כך, לא נראה שיש אסטרטגיה מאחורה. אתה לא מסכים. אני לא מסכים לזה. אוקיי, אז אני גם אשמח שניכנס לזה, אבל ברשותך קודם, בגלל שהשארנו את זה מאחור, ואני חושב שזה מטריד ישראלים בימים אלו, ואותי גם, ואני אשמח להבין. אם אפשר לחזור מהגרעינים, מהטילים הגרעיניים, לטילים בליסטיים, שזה בפועל מה שיורים מאיראן. כן. המקרים כמו בבית שמש, זאת אומרת, האם בפועל הממד הוא הדבר שיציל אותנו מדברים כאלה, ובאמת ברמה הערכותית מדינית? חד משמעית התשובה היא כן. זאת אומרת, הממדים הם הדבר הנכון, הממד גם לא נבנה, אני מכיר, כל החברים שלי היו המהנדסים הראשיים בפיקוד העורף, אני מכיר את הטכנולוגיות, את סוג הבטון, את העובי של הבטון. הממד לא נבנה שאם נופל עליו טיל, להגן. טיל בליסטי זה דבר רציני, זה כמות גדולה של חומר נפץ. הדבר שאנחנו כישראל הכי, לא יודע אם חששנו, או ניסינו להתמודד, ואני חושב שהתמודדנו בצורה מאוד יפה, זה הכמויות. וזה חוזר עוד לפתיחת השיחה שלנו, שאם היינו מטפלים בדבר הזה לפני 10 או 15 שנה, שלא לומר 20, לא היה את הכמויות האינסופיות האלה שתלי. מה זאת אומרת? כמויות של מה? של טילים בליסטיים. במקביל בכל ירייה. שכן, עכשיו תראה, הם עדיין עושים כלכלת חימושים, הם שולחים את זה, וכמו שאמרת, אני לא חושב שהאסטרטגיה שלהם הרבה יותר מסודרת ממה שנראה. וואלה. כן, זה רואים שעוד פעם, אנחנו היינו בטוחים בארצות הברית וישראל, צבאות מדהימים, אולי הטובים ביותר בעולם, ולא סיימנו את האירוע הזה. אם משווים לסבב של יוני, יש תחושה, אולי זה בגלל חיסול חמינאי, שזה מתנהג אחרת, הם יורים בודדים, הרבה יותר פעמים, אבל בודדים. מרגיש כאילו יש המון מפקדים שעושים כל מיני דברים בלי גורם עליון שנותן... התחושה שלי היא אחרת. אני רואה פה, עוד פעם, אני לא יודע, וכולם רוצים לדעת את זה, גם ישראל והצבא והכל, אבל
אני רואה פה מערכה שהיא מתנהלת. זאת אומרת, אם אני מסתכל היום ברמה גיאו-אסטרטגית, מחלק ל3 רמות. הרמה הלוקלית, ישראל, לבנון, ירדן, עזה, זה הלוקל. אני עולה מדרגה אחת, יש את המזרח התיכון, המפרציות, ישראל, איראן, זה דה. ויש את הרמה הגבוהה, שהיא בעצם של המעצמות. רוסיה, סין, תראה, אנחנו לא שומעים כמעט את רוסיה שאומרת משהו, אנחנו לא שומעים כמעט את סין שאומרת משהו, ותהיה בטוח שהן צופות, וארצות הברית כל הזמן עם עין צופייה למקומות האלה. אז ברמה הלוקלית, אנחנו כבר ראינו שהיה לנו פה את עזה ואת לבנון, יש כל מיני דברים, אפשר לומר שמשתלטים על זה, אבל זה הלוקלי. מה שאיראן מנסה לעשות, אני חוזר לשאלה של אמרת, האם זה מנוהל או האם זה לא, אני רואה שמנסים למשוך כמה שיותר מדינות פנימה. היעד הנחשף במרכאות זה מלחמת עולם. אני מקווה וחושב שלא נגיע לשם. למה זה יעד מבחינתם? בגלל שאם הוא עושה מלחמת עולם, זה נהיה כבר כל הגדולים וכולם כבר בסלט אחד גדול, זה כבר לא לוקלי. הרי לפני שהתחילה המלחמה, ראינו שיש התמהמהות. התמהמהות מה יכולה להיות? יכולה להיות אחד, כי צריכים לצבור כוחות ולהביא כוחות. גם פה אפשר לפתוח סוגריים ולשאול שאלה. אמריקה הגדולה, למה היא צריכה חודשיים להכין כוחות? בסוף זה ארצות הברית. לא דיברנו פה על איזושהי מדינה, אתה יודע. אז למה לוקח חודשיים? עוד פעם, אני לא נותן כל הביקורת כאילו אני פתרתי את כל הבעיות, אני פשוט פה משוחח, ויש לי את הלגיטימציה לשבת על כיסא ולשוחח. אם הייתי עכשיו תחת תלמדים, הייתי כמובן מדבר הרבה פחות, ומשתדל לעשות יותר דברים, וזה בסדר, זה חלק מהתפקידים שכל אחד מאיתנו עושה. אם אנחנו מחברים, כן. אז אם אנחנו חוזרים לשלושת הרמות האלה, איראן מנסה למשוך כמה שיותר מדינות. בעצם עד אתמול היא כבר הצליחה למשוך 12 מדינות פנימה. כן. עכשיו, הייתה גם ידיעה שהם אמרו לחות'ים חכו עוד. זאת אומרת, נראה פה שיש איזושהי כלכלה מסודרת, שאמרו להם לחות'ים להמתין, כי הוא עוד לא לראות. והכניסו לנו חיזבאללה, כולם היו מופתעים, כי אמרו מה, כבר חטפו את המכה של הביפרים, הורדנו שם שכבה שלמה, והנה, עובדה שהם מתעסקים. אז אני לא חושב שזה מישהו שהוא מתאבד, לפני כמה ימים הייתי בפאנל, נדמה לי בערוץ 12 זה היה משהו, וישבה לי מישהי בשמאלי, ואמרה לי, תשמע, והיא דווקא איראנית, זאת אומרת, היא מבינה את ה-DNA האיראני, ויש לזה משמעות מאוד גדולה, להבין עם, ולהבין את החשיבה שלו, ואת התרבות ואת השפה, זה ברור שזה עוזר מאוד להבין ולנתח, והיא אמרה, אני לא מסכימה איתך, וזה לגיטימי, וזה בסדר גמור שהיא לא מסכימה איתי, היא חושבת שהכל נראה כמו מהלכים של התאבדות. כן, גם זה היה נראה. אבל אני לא, אני רואה פה משהו שמתנהל והולך. הוא ממשיך הלאה, הוא לא נגמר. הרמטכ"ל, או דובר צה"ל אתמול, במהלך, בעת הירי הראשוני מלבנון, כן. הוא אמר שבעצם זה היה תוכנית, פחות או יותר, שהם רצו שזה יהיה, מי הם? אנחנו? או הם? הצה"ל ידע שהתחילו, כן. שהם ימשכו אותם פנימה, ייתנו תירוץ, כדי שנוכל להחריב את דרום לבנון, למעשה. מבחינת, כן. הוא אמר, חיזבאללה החליט להקריב את דרום לבנון. תראה, כן, אני קודם כל, מהניסיון שלי, דובר צה"ל לא משקר. וזה משפט שלא כל כך קל להגיד אותו. זאת אומרת, לא דווקא דובר צה"ל, אנחנו הרי צבא, זה אתה ואני והצבא, זה אותו דבר. אבל אם אתה זוכר תמיד על נסראללה, היה משהו כל השנים, אמרו, הוא לא משקר, וזה המון כוח לא לשקר, כי זה. אז מה שדובר צה"ל אמר, לדעתי, הוא נכון, בגלל שזה ההיכרות שלי עם המערכת של דובר צה"ל. כן. עכשיו, הנושא של לבנון וחיזבאללה הוא באמת debatable, זאת אומרת, אפשר להתווכח עליו. יש כאלה שאומרים, ואני שמעתי לא מעט שאומרים לאחרונה, בוא נגמור את הבעיה אחת ולתמיד. אני לא מאמין במשפטים האלה, ואני חושב שמי טיפל במערכות גדולות, אני לא הייתי בתפקיד הכי בכיר בצבא, אבל גם לא הכי זוטר, ופיקדתי כבר על 1,000, 2,000 חיילים וכל זה, ומפקדים, ובסוף אתה רואה שככל שאתה עולה בסולם הדרגות, הדברים הם לא בינאריים, זה לא אנחנו נעשה ונגמור את הבעיה, ונחזור אחת לתמיד, זה משפטים שהם מישהו שלא יחזיק מערכת, ולא מבין את המורכבות של דברים אמיתיים. זה לא, אתה יודע, זה לא יודע, זה לא תקנה משהו ותחליף את הרכב, זה לא אקט כזה זה יותר מורכב. וכל זה אני אומר פשוט בגלל שכל אחד אומר בואו ניכנס חזק ונקבל את האור בלבנון, ואז הם יראו והם יטפלו בחיזבאללה, כי יש אפשרות שחיזבאללה, שלבנון מדברת בשני קולות, אומרת אנחנו לא מסכימים שהם יראו, ובינתיים נותנים להם לראות. לבנון עשרות שנים היא מדינה חלשה, חיזבאללה נמצא שם מאוד מאוד חזק בכל המקומות, ואפשר להכות בלבנון, אבל אני לא בטוח שזה יפתור את הבעיה. זאת אומרת, חיזבאללה או חיזבאללה, ולבנון זה לבנון, וחיזבאללה יושב מאוד חזק בתוך הממסד וכל המקומות, ולכן אני חושב
שלא הדרך הנכונה היא להמשיך להפעיל לחץ על לבנון, כמובן, לא להוציא את ידיהם, אתה יודע, לגמרי נקי, אבל הם צריכים להיות חלק מהאירוע, והם לא מרכז האירוע. זאת אומרת, אני לא חושב שהמפתח בלפתח בחזרה, זה להגיד ללבנון ולמחוק את לבנון. זה מושגים שאני לא כל כך חי איתם בשלום. הם לגמרי משחקים פה תפקיד כשחקן של איראן. אז ככה שבעצם הגורם הראשי הוא איראן, ושם בעצם המערכה, ואני כן רוצה להחזיר אותך, אתה בעצם הסברת את התשובה של למה אנחנו למעשה בנינו את הממד מלכתחילה. זה היה, הכנסת פה את העניין שכמויות זה הדבר שהכי חששו ממנו? נכון. אז תסביר לי את זה, כי לא הבנתי. כי בסוף זה מערכות שכבה. יש לנו שכבות הגנה מעולות מהטובות בעולם כנראה. יש כל מיני מספרים שבודקים, יכול להיות שאפילו ארצות הברית לא מוגנת כמונו, מבחינת חץ 1, 2, 3, 4 ו-5, וכל אחד יש לו מטרה אחרת ושכבה אחרת, ויש לנו את כיפת ברזל, ויש לנו עכשיו גם את המערכות הלייזר החדשות, אז אנחנו די מסודרים, אבל בסוף יש מספר מסוים של כמויות שאתה יכול להתמודד איתם. אז עושים כלכלת הגנה, זאת אומרת, מחליטים שבסיס צבאי מאוד חשוב, או בית חולים, או מפקדה, או משהו מאוד חשוב, ואז עליו מיירטים יותר מאחד, שולחים טיל אחד, תראו אותו, שני טילים. אבל בסוף, אתה מבין שיש מספר מסוים שהוא סופי. זאת אומרת, אם אתה יכול להגן עם 30, יופי. 300, אולי. 3,000, ואז השאלה בכמה זמן. ואז זה מתחיל כלכלת חימושים דו צדדית. הם הלכו, ואתה רואה שהם צריכים, למה הם לא יורים הרבה? כי הם רוצים להמשיך לנהל את האירוע הזה. בסוף אנשים אומרים, אני צריך לרוץ לממד, ואני אכנס, עדיף לי להיות פה ולא פה, ולא להיות קרוב, ואנחנו נוסעים והכבישים ריקים. זאת אומרת, המספרים והכמויות, גם מבחינת העוצמה, אבל בעיקר מבחינת הכמויות, המספרים הגדולים של הטילים, הם שם המשחק, וזה לשם הם כיוונו. אז מבחינה אסטרטגית, אני חוזר גם לפריסה של הגרעין, הם הלכו גם על הרבה מקומות, וגם על מספרים מאוד גבוהים. וזו הבעיה מספר אחת, טיפול באיראן. אז האם למעשה, אם אנחנו חוזרים לעניין המוגנים, לא מוגנים, הישראלים, כן. העניין שאנחנו צריכים לחשוש ממנו הוא הכמויות, ובעצם הכמויות זה מה שמאפשר למשהו לפגוע פה או שם, נכון. כי הוא חוצה את ההגנה. נכון, ויש גם תקלות מסוימות, שלשמחתנו הן לא רבות, וגם, אם אתה זוכר, בשנה שעברה, היה גם באפריל, וגם באוקטובר, שהאיראנים שלחו כמות גדולה של טילים לפה, חלק מזה זה ניסוי טילים, לראות למה מצליחים לפגוע, מה לא מצליחים לפגוע, איפה יש כיסוי יותר, כיסוי פחות. עוד פעם, מלחמה זה לא דבר חיובי, שני הצדדים, זה הסיבה שצה"ל עשה כנראה בתבונה רבה, וטיפל קודם כל במטרות מיידיות, בהגנת שמיים, יש פה מערך שלם שעוברים לדברים, ואני חייב להגיד, שכאנשים, ואני לא אגיד דברים שאני לא אמור להגיד בפומבי, אבל יודעים את המספרים, וזה לא המספרים בכלל שחשבו עליהם. זאת אומרת, ברור שיש פה עבודה מאוד מאוד טובה של הצבא, שהוא ממש רידד בצורה דרמטית את הטילים שציפו להם. כי אם היינו מקבלים כמויות עצומות, כולל מפה, כולל מעזה, כולל מנסראללה, מה שנקרא, זיכרונו לברכה, כן, או הפוך. אז הכמויות הן הבעיה. הכמויות הן הבעיה, ואנחנו רואים שהצלחנו לטפל בזה. כן. אז אם אנחנו חוזרים לאיראן ובעצם הגרעין, שאתה אומר שאולי אנחנו, כמה אנחנו רחוקים מתרחיש שבו הם יכולים להשתמש בו בפועל, והאם המלחמה הזאת עושה לזה משהו? כן, המלחמה עשתה הרבה מאוד. היא קודם כל ברמה הממש ממש עולמית, היא עצרה מרוץ חימוש גרעיני עולמי. היה, מי שעוסק בתחום הזה יודע, לפני 2, 3 ו4, מדינות התחילו לרוץ לגרעין, בין אם זה היה בגלוי על ידי אנרגיה, לבין אם זה היה סמוי, ואנחנו לא יודעים, כמו שהיו לנו הפתעות מסוריה למשל. ואז מדינות התחילו לרוצו. עכשיו, לרוץ לגרעין. עכשיו, מה שאנחנו רואים, ורואים יפה מאוד, שנראה שמדינה שחשבה לעשות נשק גרעיני, היא כבר לא תרוץ לזה, כי היא רואה שזה נעצר. אמנם ישראל הוא השומר של העולם פה, כי אנחנו טיפלנו בגרעין העיראקי, טיפלנו בגרעין הסורי, וטיפלנו גם בגרעין האיראני. עשינו יום עיון לפני 2 עם אולמרט, ודיברנו, כי הוא היה ראש ממשלה כשהפציצו את הכור בסוריה. ואז דיברנו ועשינו השוואה של מבצע אופרה, זה המבצע של ב-81 שטיפלו בכור העיראקי, אחרי זה ב-2009 בכור בסוריה, וכל הצד של הטבלה של איראן היה סימני שאלה. כן נפגע, לא נפגע, ורוב הדעות היו שאנחנו לא נעשה את זה, והנה עובדה שעשינו, וזה מצוין. אז אנחנו בעצם אלה שעושים... אז אנחנו השומר של העולם, כן, בדיוק. עכשיו זה טוב, וגם לא לשכוח על גרעין, שגם מדינה
שהיא בצד השני, לצורך העניין מדינה שרוצה שאיראן תהיה חזקה, היא עדיין לא רוצה שיהיה לה גרעין, כי זה מועדון סגור של 9 מדינות, ואף אחד לא רוצה שיהיה לעוד אנשים את הנשק הזה. זאת אומרת, גם מדינות כמו רוסיה, וסין, ומדינות, וצפון קוריאה, לצורך העניין, הם מעדפים שלא יהיה לעוד מדינות גרעין, הם רוצים להישאר במועדון הסגור. אז גם מדינות שנגד איראן, וגם מדינות שבעד איראן, אף אחד לא רוצה שיהיה לה גרעין. אבל עובדה שהם שעטו מהר מאוד קדימה. יכול להיות שאחת הטעויות שלהם היא שהם דיברו על זה כל כך הרבה. צפון קוריאה לא דיברה והגיעה לגרעין. אבל אוקיי, אז אלה לאו דווקא אויבות כאלה ישירות של ישראל כמו איראן. כמה בפועל אתה חושב שאנחנו קרובים או שנראה באמת מישהו שלוחץ על הכפתור? איך טראמפ אומר, צריך רק משוגע אחד? כן, כן. תראה, איראן קרובה מאוד לגרעין, ויש לנו את הבעיה של 400 קילוגרם, בוודאות, יכול להיות שיש לנו עוד, זה אנחנו יודעים. עכשיו, החומר הזה כנראה נמצא באספהאן, יש 20 אתרים, יש לנו יותר מעניינים, פחות מעניינים. היותר מעניינים זה עראק, שם מייצרים מים כבדים בשביל לעשות פלוטוניום, ויש לנו את נתנס, ששם מעשירים לפי, שמעתי דיווחים שונים, אבל עד 20%, ויש לנו את פורדו, ששם אמורים, תכננו וייצרו, עד 60%, ויש לנו את אספהאן, ששם זה המקום שהופכים את החומר למתכת, ובחזרה זה המרה. אז המקום שעכשיו העולם חושב, שנמצא החומר המואשר, נמצא באספהאן, ולכן הפציצו אותו בלי סוף, אבל בשביל לזרוק פצצת אטום, אני חוזר לשאלה שלך, של כמה המצב יכול להיות קרוב, קודם כל התשובה על פניו היא שבועות. מה אתה אומר? כן, עכשיו בוא נסביר את השבועות האלה, כי זה יותר מורכב. בשביל לזרוק טיל גרעיני על מישהו, אתה צריך 3 רכיבים, בגדול. אחד, אתה צריך חומר מואשר, זה כבר, אנחנו כולנו מבינים שכנראה יש. 2, אתה צריך מערכת שינוע, משהו שיקח את זה משם לפה, כמו טילים. אנחנו רואים שטילים מגיעים משם לפה, אז יש לזה דגמים, אפשר להיכנס לזה. והדבר השלישי זה מערכת נשק, זאת אומרת, זה ראש קרב, שהוא ידע להצית את עצמו, זאת אומרת, אתה רוצה שהטיל יעוף עד לפה, או לאן שיגיע, ושם שהוא יוצת. אז אלה 3 הצלעות שאתה צריך. אז אורניום אנחנו יודעים שיש, אפשר לעשות על זה וי. טילים אנחנו יודעים שיש שגורמים להגיע לכאן, יש לזה כל מיני סוגי טילים, יש דלק מוצק, דלק נוזלי, אז יש לנו, בוא נגיד, 2-3 סוגי טילים שמהם אנחנו דואגים, כי אם אתה רוצה, נגיד, לדעת אם משהו כזה עף לכיוון, אתה צריך להתחיל לחפש סימנים. אז יש לנו את החומשר, 4, שהוא הכי משמעותי, כי מה שצריך זה א', שהוא יוכל להגיע רחוק, של 1,000-2,000 קילומטר, וב' שיהיה לו נתונים של, גם צריך קוטר מסוים, אתה צריך בערך 90 סנטימטר. אז אם צורך העניין טיל לו 30 סנטימטר, אתה מבין שבאופן תיאורטי לפחות, הוא לא יכול להיות לגרעין. אפשר, כשמתקדמים לזה יותר ויותר ויותר, אז אפשר לצמצם. לאמריקאים יש טילים מאוד עוצמתיים, שיש 33 סנטימטרים רוחב. אז יש לנו את החומשר 4, יש לנו את הסג'יל, שהם יותר חשודים במרכאות בשביל להיות בנשק גרעיני, ויש גם את השיהאב. אבל זה גם מדרגות, החומשר הוא הכי מדאיג אותנו, החומשר 4. אז מערכות נשק שיכולות להגיע לפה, אנחנו יודעים שהן קיימות. ואז נשאר לנו את הראש קרב. זה הסיבה שהודיעו ממש אתמול והיום, שישראל הפציצה איזשהו אתר ליד טהרן. כי יש לך את החומר הגרעיני, אבל אתה צריך גם לעשות לו כל מיני אלקטרוניקה מסביב. אלקטרוניקה ונפצים, רפלקטור, יש כמה רכיבים אלקטרוניים, ולכן אם אנחנו לא נדע איפה האורניום המואשר הזה, וכנראה השערה, שהוא כבר קבור, ויש כל כך הרבה הפצצות ולכן, שיכול מאוד להיות שלא יוכלו לחלוט את העניין הזה. אז הולכים לרכיב הנוסף, שזה כל האלקטרוניקה, ובפורצ'ין למשל עשו כל מיני פיצוצים וניסויים, יש שם הרבה טרמודינמיקה של מתכות, כי החומר שהוא, יש לו כל מיני, גם המוצק של מתכת הוא הופך להתנהגות כמו נוזלית, זה טרמודינמיקה של מתכות קוראים לזה, זה יש מקצוע שלם כזה של פיזיקה. אז על פניו התשובה היא שבועות. זה מפחיד. אפשר? שאלות? בטח, לא, בבקשה, חופשי מה שאתה רואה נכון. מאוד רוצה שתציים את המהלך של המחשבה שלך, כי זה הדברים מרתקים. השאלה שדחופה שעולה מהדברים זה, אתה אומר שבועות, א', מה קורה פה, אבל גם מה בעצם, האם המלחמה היא משהו שמאיץ את זה? האם זה עלול להיות אפילו תירוץ, או זרז לתהליך בעצם? זה יכול להיות זרז, אני לא כל כך יודע מה להגיד לך על הדבר הזה, אבל בוא נגיד ככה, כל הסיפור של הגרעין, יש לו יתרון עצום, הוא תעודת ביטוח. אם היה לאיראן גרעין, כמו שיש לצפון קוריאה, כבר לא מדברים איתו באותה שפה.
כל מה שישראל וארצות הברית עושה עכשיו, הוא יכול להתבצע כי לאיראן אין גרעין. אז אם היא הייתה מצליחה לעשות, ועובדה שזה מה שהם עשו, הם העדיפו במקום אוכל לציבור, במקום כלכלה, במקום הכל, רק להשקיע בדבר הזה. ואם היו מצליחים לעשות וי על הסיפור של הגרעין, כל הלקסיקון היה אחר. זה הבעיה, זאת אומרת, זה כמו איזה משהו נחשף שמנסים להגיע אליו. אני כן רוצה להרגיע את הציבור, שגרעין הוא מעולה בשביל תעודת ביטוח, הוא לא כל כך טוב בשביל לזרוק אותו. בדיוק. זאת אומרת, נגיד שעכשיו חס וחלילה לאיראן יש גרעין, ונגיד שהיא זורקת גרעין עלינו, אני הולך איתך הכי רחוק שאפשר. מה העולם יראה? שהתפוצץ, יש נזק מאוד מאוד גדול, אבל לא מתעדה מדינה ולא מתעדה עיר, אבל ברגע שזה עוד לא בוצע, אז זה הרבה יותר, זה כמו, אתה יודע, זה כמו איום, הוא הרבה יותר חזק לפני שאתה משתמש בו. ברור. אבל כמובן שאנחנו צריכים לעשות הכל שלא יהיה להם את זה, וזה מה שעושים. אוקיי, אז אתה יכול בבקשה לקחת אותנו לתרחיש הזה, ובתור באמת מומחה מדען בתחום, מה בעצם קורה? גם העניין המדיני, הערכותי, איך נראה היום הזה, ומה בפועל קורה מבחינה באמת פיזית. ביום שתיפול חס וחלילה פצצה? כן, אמרת שאנחנו מרחק אולי של שבועות מזה. שבועות מבחינת זה שהם יוכלו להיות, שיהיה להם ראש קרב שמוכן לשיגור. זה משהו אחר, זה עוד לא אומר שהם יזרקו. נכון. אבל אם אנחנו ככה במלחמה פעילה איתם, זה עלול להיות קרוב מתמיד. כן, אני חייב להגיד שתמיד ששואלים את השאלה כזאת, אני לוקח את זה לאמסטרדם. לא לדבר על פה. אוקיי. אז תכוון אותי בשאלה שלך, זאת אומרת, אתה שואל מה גודל הנזק, אתה שואל מה... אם יכולת לקחת אותי דקה ביום הזה, זה היה נהדר. אז הכי קרוב לזה שאתה יכול. תראה, קודם כל, יש סיכוי של מעל 90-95% שהמערכות הישראליות ידעו כשמשהו כזה יוצא לכיוון. זה לא שהוא פתאום יפול פה out of the blue, כמו שיודעים כל דבר שזה שם, אבל יש סימנים מאוד טובים ומאוד ברורים. למשל, אתן לך דוגמה, טיל גרעיני לא יכול להאיץ בצורה עצומה כמו שטילים אחרים יכולים. למה? מבחינת החומר רדיואקטיבי וכל זה אין לו בעיה, זה פיזיקה, אבל בגלל הטמפרטורות הגבוהות והתאוצה המאוד גדולה, חלק מהאלקטרוניקה נפגעת. אז אם אתה למשל רואה שטיל יכול להגיע למהירות עצומות, אתה יודע שהוא כנראה סיכוי מסוים שהוא לא יהיה גרעיני. וככה יש סדרה שלמה של סימנים, כמו שאמרת לך, גודל קוטר מסוים, ודלק, דווקא דלק נוזלי הוא טוב יותר, אבל דלק מוצק הוא פחות יותר תחזוקה. אז יש כל מיני סימנים, אז בסימנים האלה ידעו, ויש מערכות שיודעות לדעת את זה. וברגע שמשהו כזה אולי, חס וחלילה יצא לכיוון, אני מעריך שתהיה תגובה, לא תגובה עונש, אלא תגובה לאותו אירוע. כי אם היום יש למשל טיל שמיירט, יוצא טיל לעירות של משהו שאף לכיוון שלנו, ויש מקומות יותר רגישים, אז עושים דאבל או 3, יש יתירות, פה יעשו יתירות משמעותית מאוד. וזהו, אם חס וחלילה ייפול דבר כזה, בוא נדבר על אמסטרדם, לא על ישראל. אוקיי. אז אם נופל דבר כזה, אז קודם כל, ההיקף לא יהיה עצום כמו שחשבו, מכיוון שהיום יש בניינים מבטון. הבניינים האלה, הרי הרבה אנשים תמיד מדברים על הירושימה, אומרים, תראו מה עשה פצצה של פעם, לפני כל כך הרבה שנים, יש שנה ב-1945, והיא מחקה את העיר. אבל אז הבניינים היו עשויים מנייר ומחמר. זה היום לא מצב. למשל, בהירושימה עצמה, 200 מטר מגראונד זירו, יש בניין של הדואר, ש50% מהאנשים שישבו בתוכו חיים עד היום. מי שלא עמד מול זכוכיות ומול קרמיקה של שירותים, שהוא לא נפגע, כי זה הבעיה בדברים האלה, אומרים, אפשר לא להחזיק דברים, שום דבר. אז הפיצוץ, הוא יהיה פיצוץ נוראי, מה שבאמת ברדיוס של 1-2 קילומטר, נורא והיום. אבל מה שיהיה במספר קילומטרים מאותו מקום, אם אנשים יהיו מתחת לאדמה, הם מאוד לא ייפגעו. למשל, לא אמורים להסתכל על האור. יש כל מיני פעולות שאפשר לעשות, אגב, אפשר לקרוא את זה באתר שלנו, יש דפים כאלה שאפשר להוריד בחינם ולהסתכל. אז מה שההשערה שלי שמעת תקרה, אנחנו מדברים פה על משהו היפותטי שלא קרה בהרבה מאוד שנים, ודברים השתנו, ואני מקווה שזה גם לא יקרה בעתיד, אבל זה שהסדר גודל הוא יפתיע, בגלל שהדמיון הרבה יותר משמעותי מהמציאות. שזה בדיוק הנקודה שנגעת בה של הפוקר הזה למעשה, שעדיף לא להשתמש, זה יותר חזק לפני שישתמש. נכון, עדיף לא להשתמש. אבל שמה באמת, האם אתה אומר שכל המאות אלפים שמתו בהירושימה ונגסקי,
זה למעשה תוצר של בתים בלתי עמידים שהתלקחו באש ובחום ובדברים כאלה. בטח. בעיה מספר אחת, יש לנו איזה חמישה אפיקים של נזקים, יש קרינה, אבל הבעיה מספר אחת זה שריפות, אש. זה הבעיה שגם חושבים במכוניות שזה כמו גפורים בדרך. כן. כן, אבל בסך הכל האש, מה שיש מאחורי בניין הוא מוגן. כשאנחנו ראינו את התגובות של מספר אנשים שזעמו, ואני למדתי שהקהל הוא קהל מאוד חכם, הוא מבין ולומדים את זה, הם אמרו, איך אתם מדברים איתנו על גרעין, כשפה באמת נפל משהו לא גדול, לא יודע, כמה מאות קילוגרמים, זה יחסית גדול, אבל עדיין ביחס לפצצת אטום, והלכנו וראינו ברמת גן, ומדדנו את הנתונים עם אנשים שזה המקצוע שלהם, וראינו שאיפה שיש בניין, מאחורה נקי לגמרי, לא נפגע כלום. אם יש לנו קו ראייה בין הפיצוץ לבין שמשות בבניינים באמת עוקבים, אז כן ראינו. זאת אומרת... מה זה אומר? הכוונה היא הבעיה מספר אחת בפצצת אטום זה האש. זה הבעיה, הבלסט, יש טמפרטורה עצומה של 1,000 מעלות, שזה רץ בבום אחד חזק. זה והוואקום שהולך וחוזר. אז הדבר הזה בבניינים של היום, בערי מגורים של היום, חלק גדול מאוד מהדבר הזה ייבלם על ידי בניינים. ומי שיהיה מתחת לאדמה, עוד יותר פחות. רגע, אז יש פה הבדלים, כי הבתים שנהרסים ברוב הפריפריה, יש בתים שהם בעצם לא עברו, זה למעשה למה יש תמה. נכון, נכון. הם לא עמידים לאירועים האלה, אז הורסים אותם ומקימים מחדש. יש המון כאלה עדיין. אז האם יש הבדלים בין האם גם אלה בתים בתרחיש שאתה מתאר? כן, אבל אם אתה הולך להפציץ מדינה בפצצת אטום, אתה עושה שיקולים, ואתה מחשב. עכשיו, ישראל מהבחינה הזאת היא מדינה לא טובה, כי אנחנו בגיאוגרפיה מאוד ישרה. אז לא כדאי. לצורך העניין, איראן הפוך, איראן היא כמו קערה, אז היא הכי לא טובה לעניין הזה. וואו, כן. אבל אין סיבה להפציץ איזה עיר פריפריאלית. זה לא ייתן יותר מדי. האויב הרי רוצה למקסם את הנזק, רוצה למקסם את הדברים, אז הוא יכוון. בישראל כנראה שיש רק מקום אחד לכוון עליו. כן. זה אזור המרכז, תל אביב. אחרת לא יהיה את האפקט העצום. אתה גם רוצה ליצור פקקים ופניקה, וכל הנושאים האלה, זה חלק מהאפקטים של פצצה. בהערת ביניים, האם לדעתך כל מי שנמצא כרגע במרכז, כדאי שיקח את הדברים וילך? אני קודם כל, אבא שלי זיכרונו לברכה אומר, רוצה הטיל יבוא לפה. אז אני בגישה הזאת, אני לא, כן, אתה יודע, הוא היה ממד והכל, אומר, אני לא עובר לשום מקום, לא הולך לשום מקום. כן, זה מאוד ניכר התופעה, המון אנשים. כן, אנשים, ואני מאמין בגישה הזאת. לצד שני, אני לא חושב שצריך להיות, אתה יודע, קל דעת, וצריך כן להקשיב, וזה עובדה, זה הוכח פעם אחרי פעם אחרי פעם, שמי שמקשיב להוראות, נפגע הרבה פחות. גם באירוע הקשה בבית שמש, שנפגעו לא מעט אנשים, היו אנשים שלא נפגעו בגלל התנהגות נכונה. אבל... דווקא פה זה מקרה בדיוק, שדווקא אלה ש9 אנשים מתו בתוך המקלט. בגלל שהייתה פגיעה ישירה, אבל היו שם אנשים נוספים, באזור נוסף, במבדים אחרים, שלא נפגעו. אבל הבוטום ליין הוא איפה יש יותר פגיעות, ובטח שישירות, במרכז כרגע וליד ירושלים ובאזור. נכון, כי הם מכוונים למקומות האלה, אבל אם אתה שואל את הגישה שלי, אני לא טוען שאנשים צריכים לעבור למקום אחר. באמת? כן, צריכים להיות שיש לי חברים שאומרים, משמע, אין לי ממד נורא בבית, אז עברתי להורים. עם זה אני יכול להסכים. כן, עם ילדים והכל. עוד פעם, אני חושב שצריך להתנהג בצורה אחראית. לא להתנהג בפאניקה, ולא זה, אבל כן, תל אביב יותר מטווחת, אין פה... לגמרי, אני ממש חושב, למה לכם להיות במטווח? ואני תל אביבי, ואני עושה הכל כדי לא להיות פה, ואני ממליץ, נראה לי, לאנשים, גם ברמת אורח החיים, פה פשוט עכשיו הכי הרבה... כן, עוד פעם, אני מסכים, אבל אומר לך את הגבולות גזרה של הגישה שלי ושל זה, להתנהג בצורה אחראית, פאניקה לא, בוא נגיד ככה, אם אני הייתי בתל אביב, לא הייתי הולך למקום אחר. זה התשובה שאני נותן. אני לא תל אביבי, אני גר בעיר אחרת, אבל אם הייתי גר בתל אביב, עוד פעם, אם לא היה לי ממד, סיפור אחר. אבל אם היה לי ממד, ויש לי מקום מוגן תקני, קרוב, שאני יכול להגיע, אז אני לא הייתי עובר. אבל עוד פעם, זה דעה של כל, אתה יודע, זה כל אחד. זה אבל באמת, כשאנחנו מדברים על הטילים הבליסטיים של המלחמה כרגע, אז בוא נחזור רגע לגרעינים, שבעצם שם היית בעצם בתיאור של מה קורה והכל, ובעצם אתה אומר שזה יהיה הרבה פחות גדול ממה שאנחנו מדמיינים. נכון. שם ממדים זה משהו שיעזור לנו? בטח. מאוד, בטח. אז זה תסביר בבקשה. בטח. קודם כל, מה שמגין מטילים רגילים, מגן מגרעין. נשאר לנו כמה בעיות משמעותיות, אני אומר כמה בעיות כאילו אנחנו עובדים, אבל יש לנו כמה הבדלים. אחד זה הבלסט. הבלסט זה פיצוץ, תחשוב על טוסטר בצורה, טמפרטורה עצומה, שהוא באמת שורף כל מה שבדרך. אז מי שלא יהיה בקו ישיר, ויהיה בניין או שניים בינו לבין זה, כנראה שיהיה לו הגנה די טובה. אחד הדברים המשמעותיים, דבר נוסף, שחשוב זה להיות מתחת לאדמה.
כי הבלסט הזה הוא מוחק הרבה דברים, ואם מישהו נמצא מתחת לאדמה, רק 30 סנטימטר, לא צריך הרבה יותר. אז הוא מוגן. אז ממ"דים בבנייני דירות הם לא... פחות טוב, כן. ממ"ד בדירה הוא פחות טוב לעניין הזה. עדיף מתחת לאדמה, מתחת לקרקע. דבר נוסף זה הקרינה. עכשיו, הקרינה, לפעמים יש בלבול בין דליפה, מה שראינו בצ'רנוביל, מה שראינו בפוקושימה, זה משהו שונה מפיצוץ. פיצוץ יש לו מקום מסודר, ואז חלק מהאבק ומהפסולת שעפה באוויר יורדת, וקרינה, נקודה שהיא חייבת להתאפס על משהו, או על בגד, או על טיפות מים, או על אבק. עכשיו, אתה ואני רואים אחד את השני, אין פה קרינה בטוח. יכול להיות שיש פה מקור קורא, זה סיפור אחר, אבל קרינה אין. איך אנחנו נדע אם יש או לא? אם נראה ענן אבק. ואם האבק הזה נוחת על הרצפה, אז אנחנו יודעים שיכול מאוד להיות שיש פה קרינה. אז זו הדרך, זאת אומרת, אם... אפשר הבהרה? בטח, בבקשה. אתה אמרת שבעצם דליפה זה לא... נכון, זה שני דברים שונים לגמרי. שמה שקרה בצ'רנוביל זה בעצם דליפה. נכון. אבל גם בהירושימה ונגסקי יש בעצם את כל האנשים שנראים ממש מוזר ודברים. נכון, אז בואו נעשה סדר. אחד, אין אף מחקר שהוכיח second generation. זאת אומרת, יש לצערנו הרב ביפן מושג שנקרא היבקושה. מה זה היבקושה? אני לא דובר יפנית, את המושג אני מכיר בגלל המקצוע. היבקושה זה מישהו שבמשפחה שלו נחשפו או בנגסקי או בהירושימה לפצצת אטום. ניצול שואה של נגסקי. יפה. וזה לא רוצים להתחתן איתם, שזה כמובן עצוב מאוד. למה? כאילו משהו פגום בגנים שלהם. אז אין אף מחקר שמוכיח את זה, זאת אומרת, אף אחד שנולד למישהו, אין לו איזה פגמים. כן מצאו, בשביל להיות מדויק, כן מצאו מחקר אחד, שטיפה יש, מי שהייתה בחודש 9, יש אולי איזה מעט בקוגניציה. אבל אנשים לא נולדו עם זנב, ולא נולדו בלי אוזן, ולא כל הדברים האלה שהם בסרטים, הם לא הוכחו כבמציאות. אבל זה רק הקשר בין דליפה לבין, מה פה האירוע, אם זה כן קרה בנגסקי, זה בעצם קרינה כן גרמה. לא, הקרינה שיש בפיצוץ גרעיני היא מאוד לוקלית. יש את הפטריה, ואז הפטריה יורדת למטה, וכל מה שיורד זה אבק, והוא יכול לתפוס קרינה. הקרינה הזאת מתעדה תוך 48 שעות. אוקיי. זאת אומרת, אם עכשיו אתה ואני בתל אביב, מתחת לאדמה, ויש פיצוץ גרעיני, עזוב תל אביב, בוא נלך לאמסטרדם. אם אנחנו באמסטרדם, ואנחנו נמצאים, ואנחנו לא יוצאים מהבית 49 שעות, 90% מהקרינה נמוגה. ואם אנחנו נצליח להיות בבית שבועיים, 99% מהקרינה נמוגה. ואני מזכיר לך את תחילת השיחה, שאם יש קרינה, עוד פעם, אנחנו לא מדברים על טוסטר, ואתה לא בטוח מאיץ חלקיקים שהוא מקרין ברמות גבוהות, אפילו אתה קופץ לשכן וחוזר, זה גם אפשרי. לא שאני ממליץ לצאת שיש קרינה, אבל זה לא אש, זה לא שאתה לא יכול לעבור שם ולחזור. ומה שהיה בצ'רנוביל זה בעצם דליפה ממתקן גרעיני, ואז זה אירוע אחר לגמרי. נכון, אז יש ענן גרעיני עצום, אני מראה את זה ואני מלמד את זה באוניברסיטה, באפקה יש קורס שנקרא קרצות תולדות הגרעין, מפצצת אטום עד אנרגיה גרעינית ירוקה במאה ה-21, ואנחנו מלמדים שבוע אחד על מאיצי חלקיקים, שבוע אחד על אנרגיה, שבוע אחד על דיפלומטיה, כל נושא של בין מדינות, מעצמות, מלמדים על חימוש, גם לומדים איך לבדוק פצצת אטום, מה שנקרא, אל תעשה את זה בבית, ועוברים על כל הדברים, ואז אנחנו מלמדים את היתרון והחסרון, אבל נושא ואז אני מראה סרטון של צ'רנוביל, ממש עם הימים למעלה שזזים, וכל יום אחד דליפה, אז הדליפה בצ'רנוביל הייתה עצומה וכיסתה בשלב מסוים חצי מאירופה. אבל זה לא פיצוץ גרעיני. זו, דרך אגב, הסיבה למה שישראל הפציצה במשך הזמן האחרון, גם עכשיו וגם בסבב הקודם, היא לא הפציצה את בושאר. בושאר זה כור גרעיני, שיש אותו באיראן, מייצר המון חשמל מ-2007, זה מסוכן להפציץ. הבנתי. ולכן את זה לא כדאי להפציץ. עוד פעם, אפשר לעשות נזק, אבל אתה נזק מעבר למדינות. אנחנו לא רוצים. אז אוקיי, אז בעצם רוב הנזק שיגרם, וברשותך, כן, בבקשה. אני כן רוצה שזה יהיה ישראל, רק בשביל להביא, כי יש פה אקלים שונה, מרחק שונה, כל מיני דברים ששונים באמסטרדם, רק בהקשרים האלה, כן. אוקיי. הנזק הוא יהיה מאוד לוקלי, אתה אומר, ובאופן מפתיע. משמעותית, יותר מהדמיון והסרטים שראינו בהוליווד. זה חשוב להגיד, כן? וזה כנראה יהיה מרכז, כי לשם יכוונו. בוא נדבר על רדיוס של קילומטר או 2, שזה כבר אתה ואני יכולים לראות בעין ולהגיד, אוקיי, יש פה יותר מהקילומטרים האלו. הבנתי. זה הכוונה, קילומטר זה המון, מהבחינה הזאת. אבל זה לא מדינה או עיר שמתעדה. זה גם הבדל. אוקיי, כן, אני מבין, זה נקודה קריטית, זאת אומרת, זה לא טיל שנפל, בניין נפל באמצע השכונה. אבל אם זה כן מפיל את הקריה, ואתה יודע, זה פוגע בכל כך הרבה אנשים, וזה סתם לדוגמה, זה באמת יכול להפיל, כמו שמנסים להפיל את המשטר האיראני, המשטר הישראלי יכול ליפול מנזק מאוד גדול בגוש דן. או בירושלים אפילו.
סליחה על כן, הגרפים. לא, אני מבין איתך ואני אזרום אותך. תראה, אני לא חושב שדבר כזה, תראה, בוא נעשה את זה שני צדדים. אחד, בוא נדבר על יפן עם התקלה של פוקושימה. לא פיצוץ, תקלה. יש טוענים שעד היום יפן לא התאוששה מהתקלה של פוקושימה. ולאו דווקא מהנזק הגרעיני או רדיולוגי או רדיואקטיבי. אלא כמדינה לא קונים ממחוז פוקושימה את הדגים, את כל החקלאות שלהם, הכל. זאת אומרת, יש נזקים שהם אחרים. אבל אני רוצה להאמין, ואני גם די משוכנע, שישראל היא מדינה חזקה, דמוקרטית, אפשר להתווכח, אבל, זה לא שאתה משמיד איזשהו בניין, או אפילו בניין, לא יודע, כמו הכנסת או משהו, והמערכת בישראל היא טובה, אני חושב שגם מערכת החשמל היא מצוינת, גם מערכת הביטחון, זה מבוזר, יש את ישראל לא קל, אתה יודע, לא קל לגרום לתקלה בלתי הפיכה. אז ברמה הזאת זה כן, אתה אומר שפיצוץ גרעיני, זאת אומרת, טיל גרעיני. כן, ממוקד ככל שיהיה, לא יפיל את המשטר. אני חושב שממש לא. ממש לא. אוקיי, אז, ופה יש את עניין הכמויות. האם מהלך גרעיני כלשהו יהיה באותה אסטרטגיה של בעצם כמות גדולה? תראה, כרגע יש להם, היום ראיתי ידיעה, שדווקא הייתה בעיתון יווני, יש לנו ניוזלטר כזה שאנחנו מפרסמים, וגם מי שכמובן מהצופים רוצה, זה ממש ברמה עולמית, המדינאים הכי גדולים קוראים את הניוזלטר שלנו, אנחנו עושים אגרגציה למידע מאוד מעניין בכל העולם, ברמה גלובלית. נשים פה אם אתה... כן, זה ניוזלטר, הוא נקרא The Pulse, והוא מדבר על חומרים, על חומרים מידעים של גרעין, אגב, הרבה עיתונאים בארץ קוראים את העניין שלו, זה הכל באנגלית, אבל כל אחד יכול, לא עושה את זה פרסום, אבל ככה על הדרך, רגע שאנחנו אומרים, כל אחד יכול לקרוא את זה בשפה שלו, בצרפתית, בעברית, באנגלית, ברוסית, מה שאתה רוצה, וזה לפי קטגוריות, אורניום וחומרים וגרעין וחימוש ומדינה וזה, ולכן יש הרבה שקוראים את העיתון. ואז היום ראיתי הודעה דווקא, שדיברה על שבמשא ומתן האחרון, עם ויטקוף, אנשים בחדר, זה ממש ראיתי אתמול בבוקר, אמרו לו שהם יכולים לבנות 11 פצצות. האיראנים אמרו לו, בתוך חדרי המשא ומתן. הם השוויצו שאם ארצות הברית תנהג לא יפה, הם יכולים לבנות את זה. עכשיו, אני לא מאמין לכל מה שהאיראנים אומרים. המספר 11 נזרק הרבה, אני גם ראיתי שהאיראנים יש להם תכונה. היא תכונה נכונה אולי לכל מי שנמנה למשא ומתן. שמישהו מפחד ממשהו, צריך לצעוק לו את הפחד, אתה עושה את העבודה. למשל, ממה ארצות הברית הכי מפחדת במלחמה הזאת, ארצות הברית, זה לוקח שחקן הכי חזק. היא מפחדת שהמערכה תתרחב. ואנחנו גם רואים שמנסים לעשות את זה. כבר ירו מעל 12 מדינות. חברות שלהם, לא חברות שלהם, פשוט ירו. ומנסים לגרור את המדינות פנימה. עכשיו, בהתחלה זה נראה כאילו, what's going on? אבל לאורך זמן אנחנו רואים שפתאום הם יורים גם על קטר ועל כל מדינות שהיו, אבל הם מוצאות פה בלגן. עכשיו, בלגן יש, אתה יודע, אתה מערבב את הכלי של הסלט, בשלב מסוים הדברים יוצאים. מה שאתה בעצם אומר, זה שהם אמרו 11 כדי להשוויץ, ולמעשה זה לא היה, זה היה טעות אסטרטגית לחשוף את זה, כי זה קצת. לא, אני חושב הפוך. הם מפחדים שהעולם מפחד שיש להם 11 פצצות, אז הם אמרו, בוא ניצק את זה. כן, אבל אתה בא להגיד למעשה שזה לא כמות כזאת גדולה. תראה, לא, 11 פצצות זה מספר שהביאו אותו מחישוב מאוד פשוט של 408 קילוגרם. כי אם מחלקים את זה, יש מסה קריטית של חומר, ככל שהאורניום גבוה יותר צריך פחות משקל, והמספר שמדברים עליו הוא 52 קילוגרם. המספר שמדברים עליו הוא 52 קילוגרם של אורניום מועשר, בשביל לעשות פצצה, אבל יש כל מיני רכיבים אלקטרוניים שאתה שם, כמו למשל רפלקטורים, וכל מיני רכיבים שמגדילים את הסבירות שאלקטרון נפגע בחלקיקים, ואז אתה יכול לראות את זה גם ל-15 או ל-20 קילוגרם. אז אם אתה לוקח את ה-400 קילוגרם ומחלק את זה לאיזשהו מספר שהוא קרוב לבין 50 ל-20, אתה יכול להגיע תיאורטית ל-10, 11, יש כאלה שאומרים 6, פצצות גרעיניות. אבל זה לא שהם יזרו בכמות עצומה, ואם תעוף אחת, אז באמת יהיה פה בלגן גדול. מה יקרה? מבחינת תגובות האזור. זו שאלה מאוד יפה. אני באמת לא יודע להגיד לך לצפות אותה. כי יש כל מיני תסריטים שאנחנו מלמדים ועושים כל מיני סנריו, מה קורה עם ארצות הברית, תראה על סין, ומה אוטומטי ומה לא אוטומטי, והתגובה הראשונה. וכל זה, ואם תשלח פצצה, אני אפילו לא יודע לענות לך על הדבר הזה. צריך לתת את הדעת על הדבר הזה, כן, כן. לי אמרו פה בכירים בצה"ל ולשעברים וכאלה, שבתגובה לשאלה הזאת, צה"ל ישתגע. זה המילים. כן. זה אפשר להגיד שכמו 73, אבל אני לא יודע מה זה צה"ל להשתגע. כי בתור אחד שהתעסק קצת בביטחון, אני לא יודע מה זה להשתגע. אני יודע
קודם כל, בגלל שישראל עובדת בצורה שכלתנית, אז אין פה, לא יעשו איזה משהו, אתה יודע, ספורדי. מה שקורה אולי בשנתיים, 3 האחרונות, אפשר לטעון שהוא, אתה יודע, אריה שמשתלח, כי... אני מסכים עם זה לגמרי. כן. כל ההתנהגות עד לפני ה7 באוקטובר, בדיוק. היא שונה לגמרי, אני מסכים איתך לגמרי בקטע הזה. אז אולי זה יהיה משהו בפאטרן. אבל גם אז לא השתגענו. זאת אומרת, עבדנו לפי מהלכים. זאת אומרת, אין פה איזה משהו שאתה אומר, מישהו איבד את הצפון הבנתי. נכון, עשינו דברים. תראה, למשל, יש כאלה שפתאום אומרים שישראל בכלל רוצה, חומדת את המזרח התיכון. כן. עכשיו, אני לא יודע להגיד על זה כן או לא, אני קטונתי, זה יכול להיות שלמישהו נפתח התיאבון, זה מאוד הגיוני, זה קורה להרבה. לגמרי, אולי אפילו לארצות הברית, בשמנו. כן, ארצות הברית גם, אתה רואה שהיא מתחילה להגיד למדינות, זה לא, אתה יודע, כל אחד, גם עם הצד שלך, כשיש לו יותר מדי כוח, אתה לא יודע איפה זה נעצר, זה גם בא אליך אחר כך. אנחנו מדברים פה על המון דברים כן, ממש כן, רחבים מאוד, נכון. אני אשמח למקד אותנו רגע. בשמחה. יש פה באמת המון, אני אשמח להגיע להכל. אז 2 דברים שנשארו לי פתוחים, 2. זה אחד, בעצם אתה מתאר את התרחיש שבו גם יש מעצמות גדולות שבינן לבין עצמן יש איזושהי השתלשלות אירועים גרעינית, שזה גם יכול להיות מחר, כמו שטראמפ אומר, צריך ידע משוגע אחד. אבל גם ברמה של מה יקרה פה, אני אשמח שנרחיב בעצם את התיאור של מה שהצגת, של נזק מאוד לוקלי, שמי שבעצם יהיה, בתים יגנו עלינו למעשה, אבל יהיה העניין העיקרי שאמרת שהוא המשחק בגרעין הוא ליצור שריפות בעצם. זה הנזק העיקרי. זה הנזק העיקרי, זה שריפות. מבחינה מדינית אגב, אחת הבעיות, וזה אנחנו מאוד טוענים ומסבירים, וגם הפודקאסט הזה שאתה עושה הוא מצוין בעניין הזה, אז תודה רבה גם על זה. תודה לך. אנחנו מסבירים לציבור מה יהיה. עכשיו, אם אני אקח מישהו ואני אגיד לו, טוב, מה יקרה עם פצצה? הוא אומר לי, די, נגמר, אין מה לעשות. זה לא נכון. הבעיה היא חוסר הידיעה. כי אם אתה מתאר לעצמך איזה תרחיש, למה אומרים לא להכין את הציבור? כי זה נכון שיש פצצות גרעיניות נוראיות ונכון, אבל יש לזה גם מרחק. זאת אומרת, נגיד שהפצצה היא נוראית, ונגיד שהיא תעדה עיר שלמה. אבל מה עם העיר שליד, ומה עם העיר שהיא כפול, ויש בסוף איזשהו מרחק שמישהו צריך לעשות משהו. ואם הוא לא יעשה משהו, אז לא יהיה לו חשמל, והוא לא ידאג לאוכל, והוא לא יודע מה לעשות, והוא לא יודע לברוח או לא לברוח. ולכן הידע כן נדרש. זאת אומרת, למרות שהדברים הם גדולים. אז אחד הדברים החשובים שדעתנו, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו גם את הניוזלטר וגם את הדפית שלנו, לא יודע אם יצא לך לראות, דפית שמסבירה לכל בן אדם בצורה הפרטית, מה לעשות שיש פצצה גרעינית. זה נורא פשוט, זה הרבה יותר, זה בכלל לא למדענים, וזה לא לאף אחד. כמו שאני אומר לך, יש טילים, אתה אומר, כן, אני הולך למקום המוגן, חדר מדרגות, לא, אני הולך למקלט, כן, יש לך איקס פעולות ברורות. כשאתה לא יודע, זה בעיה, ולכן אנחנו מסבירים. אז לכן, הבעיה מספר אחת היא שלא מסבירים לציבור. זו הבעיה. כי אם היו מסבירו לציבור, אז הוא יודע מה לעשות. נזקים יהיו, אבל צריכים להיות. זה מה שקרה בפוקושימה וגם צ'רנוביל, עשינו מחקר ב-2018, שבדק את כל התקריות שהיו בעולם. קודם כל היו מעל 2,200 תקריות, זה מספר עצום, אנשים לא יודעים. הרבה תקריות הן קטנות, שכל אחד במקום סוגר את זה, בבתי חולים וכל זה. כן. אבל יש תקריות גדולות, פוקושימה, צ'רנוביל, טרימייל איילנד, קישטים ועוד נוספים שפחות מכירים, ובעצם הטעויות חזרו על עצמן. אחד, לא מסבירים לציבור כלום. ואם אתה לא מסביר לציבור, עכשיו נגיד שיש משהו נוראי, עזוב פצצת אטום, משהו. מה אתה ואני עושים? נכנסים לאוטו ונוסעים, נכון? זה מה שאנחנו נעשים. האם עכשיו יש משהו בתל אביב נוראי? אבל זאת הבעיה, שאתה מייצר פקקים ומייצר פאניקה ויוצר... אז בגלל שלא מסבירים לציבור על מה מדובר, אז זה מה שמייצר את הבעיה. אז על מה מדובר? גם ברמת הנזק שייווצר לאותה עיר. אתה מדבר, אומרים בעצם לא להגיד לציבור. לא מספרים כלום לציבור, אז אף אחד לא יודע. אז חושבים עכשיו שעיר שלמה תתעדה ותעלה באוויר. זה לא המצב. קודם כל צריך נורא פשוט, צריך להישאר בתוך הבית, לא לצאת החוצה אם לא צריך, ולהמתין לפחות 48 שעות. הנה, אמרתי לך פה 3 פעולות שאתה בן אדם אומר, הבנתי. להמתין 48 שעות מבחינת לצאת לאוויר העולם. נכון, עדיף לא לצאת. להישאר בממד או... כי 48 שעות הקרינה הכי חזקה. כן, כן. 90% ממנה יורד אחרי 48 שעות, זה כלום. זה מכפלות של 7. ואז אחרי שבועיים 99% יורד. אז החוסר הידיעה היא הבעיה מספר 1. ראינו את זה בפוקושימה, ראינו את זה צ'רנוביל. גם ההיקף של הפינוי. אז כן, אני מקווה שמה שאנחנו עושים עכשיו תורם בדיוק לעניין הזה. אני חושב שכן. אז אני מסכים לחלוטין. אז בוא רגע ניקח את זה רק לתרחיש הגדול של בעצם מלחמה כללית בין המעצמות הגדולות. כמה זה קרוב רחוק? אני חושב שככל שהמעצמה היא גדולה יותר, היא לא תרוץ לתרחיש הזה. עכשיו, זה לא שהם כולם רוצים שלום ואהבה, הם רוצים לשלוט, למשל אחת הדרכים לשלוט עכשיו בעולם, ולא כולם מבחינים בנקודה הזאת, זה לשלוט דרך גרעין. הרי מה זה ה-F-35? זה מטוס מדהים, רציני,
שכל מדינה שמוכרים לה את המטוס, היא בעצם יש לה כבר איזו השפעה שהיא תלויה במישהו. אז אותו דבר עושים עם כורים גרעיניים. יש עכשיו הרבה הסכמים, גם של רוסיה, גם של סין, גם של ארצות הברית, עם הרבה מדינות לבנות להם כורים גרעיניים. כשאתה בונה כור גרעיני, אתה בעצם מטפל בחשמל והכל, בכסף, כן? פשוט מוכרים את זה וזה בכסף. ויש לך שליטה. אז בעצם המאבקים של כל העולם הם על שליטה. אז אני פחות חושש שהמעצמות יתחילו במלחמה גרעינית. פחות חושש. מה אתה אומר? איפה הבעיה? הבעיה היא בגופים לא מדינתיים. זה למה עכשיו הסיפור עם איראן מאוד מטריד. הורידו שם את כולם, אנחנו לא יודעים מי, אומרים שהבן שלך מנהי, אם הוא יתפוס או לא יתפוס, הוא קיצוני, הוא בעייתי, אבל תראה, מה קרה בסובייט יוניון, בברית המועצות? שהיא התפרקה, כן. תלשו מכל מיני דברים, ואף אחד לא יודע באמת מה היה שם, יש לך כל מיני... מערב פרוע. מערב פרוע גם בכסף, גם בחימוש, גם בטנקים, וגם בפצצות אטום. אתה יודע שמעל 51 פצצות אטום, לא יודעים איפה הם נמצאים בעולם היום. וואו. נעלמו. וזה המספר הנמוך, יש גם מעל 100 כנראה. זה אומר לדעתך שזה מוחזק על ידי גורמים לא מדיניים. נכון. הצד השני, פצצת אטום זה לא אופניים, אתה לא קם ונוסע, אבל אנחנו לא יודעים איפה הם. אז שתי שאלות. גם אתה אומר, אתה לא חושש אני פחות חושש ממעצמות, אני יותר, או מאוד חושש מגורמים לא מדינתיים. אז אתה אומר אבל שלמעשה לא נראה לך שיהיה אירוע שסין מפציצה פתאום את ארצות הברית במשהו כזה, אבל כן, מחבר את זה גם לאיראן ומה שאמרת שקורה שם היום. יש מידע בנוגע לזה? האם בעצם יש קבוצות שמחזיקות יש דרך בכלל לדעת אם זה גורם לא מדיני? לא, אני לא חושב שיש דרך לדעת אם גורמים כאלה, יש בדרך כלל זה כן קשה, עושים את זה במערכות הגנה, ויש לזה כל מיני בקרות והכל. יכול להיפלט כדור. עכשיו, אחד הדברים הטובים, טראמפ הרי מתמודד עכשיו מאוד קשה עם הביקורת מבית. כן. ואחד הדברים המדהימים שהוא עשה ברמה עולמית, וגם החלפנו על זה רבע מילה קטנה, שהוא עצר את החימוש המרוץ העולמי. מי החליף על זה במילה? לא, אתה ואני דיברנו על זה בקטנה. חשבתי שאולי אמרת שאתה וטראמפ. לא, אני וטראמפ עוד לא מדברים, אם מרים לי טלפון אני אתן לו כמה עצות טובות, אבל הוא עוד לא עשה את זה, כשהוא יתקשר אני אענה לטלפון, בטוח. אוקיי, אז אנחנו החלפנו על זה מילה קטנה. אנחנו החלפנו על זה מילה קטנה. ובעצם הוא עצר את המרוץ החימוש הגרעיני העולמי. הרי עכשיו נגמרו הסכמים, ב5 בפברואר נגמרו הסכמים בארצות הברית לסין, בארצות הברית לרוסיה, שאמרו שמגבילות גם את הכמות וגם את המצבורים של הנשק הגרעיני, ומה שקרה לפני זה עם איראן, שיותר מדינות, גם במזרח התיכון, מצרים, טורקיה, ערב הסעודית, הם אמרו, אם לאיראן יהיה גרעין, גם לנו יהיה גרעין. ואתה יודע, זה כמו שאתה לוקח כיתה ומתחיל לחלק נשקים בלי סוף, הרי זה ברור שבסוף יפלט כדור. כן. ובקטע הזה הוא עשה משהו ממש טוב לעולם. כמובן, הרבה דברים משתנים, כן? עכשיו צרפת בולטת פתאום מטריה גרעינית באירופה, ושוודיה חתמה איתה אתמול הסכם, אתה יודע על זה, אתה יודע או לא, עכשיו צרפת בולטת מאוד חזק, עקב המלחמה באיראן, כי ארצות... הם שלחו משחטות או משהו כזה? לא, הם שלחו את השארל דה גול, את המשחטת שיש להם, לנסות לעזור, אנחנו לא יודעים מה המטרה שלה, אבל הם שלחו אותה לפה, זה נכון. ודנמרק וצרפת חתמו על הסכם שצרפת תיתן מטריה גרעינית הגנתית גם לדנמרק. ועכשיו בלגיה מנסה לעשות את זה, והיא בשלבים, ויש עוד מדינות. כן, מרוץ חימוש כבר קיים. לאו דווקא מרוץ חימוש, אלא מטריית הגנה, כי ארצות הברית משכה את מטריית ההגנה שלה, כן. ואז צרפת, שהיא מדינה חזקה מאוד מבחינה גרעינית, גם מבחינת גרעין וגם מבחינת חימוש, היא מבינה בזה מעולה. יש כמעט 69, ירד קצת, אבל 67% מהחשמל של צרפת הוא אנרגיה גרעינית. אז הם ייתנו עכשיו מטריה גרעינית. זה בדיוק מה שקורה, שמערבבים את הסלט, פה כל העולם עכשיו מתחיל לזוז. כן. וזה מה שאיראנים רוצים למשוך מדינות פנימה, וקוראים הרבה דברים. אז לגבי השאלה שלך, אני לא חושש מהמעצמות שיהיה, כי יכול שיש יותר ילדים בכיתה, יש להם יותר אקדח, אז כנראה שיכול להיפלט כדור, ובקטע הזה טראמפ עשה דבר טוב מאוד, כי ראינו את צפון קוריאה, ראינו שאיראן הולכת לשם, ואז עוד מדינות כבר התחילו לחשוב וגם להצהיר באופן מוצר שרוצים שיהיה להם נשק גרעיני. כן חשוב פה לחבר את האנרגיה והנשק, שבעצם זה לא, אבל זה כן, כי אם מדינה יש לה אנרגיה גרעינית, היא כבר עשתה דרך לא רעה בכלל לכיוון החימוש.
זה לא אותו דבר בדיוק, אבל יש הרבה ממשקים. פיזיקה זה פיזיקה, פקולטה זה פקולטה, מי שלומד לומד, פיזיקאים, מדענים, הדברים דומים. זה לא כמו שמישהו מתחיל עכשיו... התשתית היא כבר... לא כמו שמתחיל out of the blue. גם יש את הפלוטוניום, שאחד מתוצרי הלוואי, פלוטוניום זה לא חומר טבעי בטבע, זה חומר שאתה יכול לייצר אותו בצורה סינתטית. כשמייצרים אנרגיה בכור גרעיני רגיל, חלק מהתוצרים זה פלוטוניום. יש בעיה לשמור את הפלוטוניום הזה, כי אין לו... יש בעיה להתעסק איתו, אבל הוא כבר שם. אז זה המדרגה בין שניים, יש לנו בטורקיה בונים כורים גרעיניים, במצרים בונים כורים, בערב הסעודית, מתחילים עכשיו להתעסק עם זה די הרבה. כמה זה צריך להדאיג אותנו? זה צריך להדאיג אותנו במובן שישראל אין לה כורים גרעיניים, וחבל. יש, משרד האנרגיה יש אגף שנקרא אנרגיה גרעינית בישראל, עשינו באפריל יום עיון איתם, ודיברנו על זה, אנרגיה גרעינית בישראל, יש לזה כמה מגבלות וקשיים, גם מבחינה דיפלומטית וגם מבחינה טכנולוגית, אבל אנחנו לא יכולים להפסיד את הדבר הזה. זה שיש למדינות כורים גרעיניים, אני בעד אנרגיה גרעינית, זה טוב, ויש לזה כמה מגבלות, אבל זה דבר טוב, אבל מבחינת להדאיג אותנו, במובן שהם כן ואנחנו לא, אני חושב שזה לא אמור להיות בצורה הזאת. ובנוגע לזה שאין לנו, אתה מדבר על אנרגיה גרעינית, על נשק גרעיני כביכול אי אפשר לדעת, או שזה מסובב. לפי מקורות זרים, יש לנו 90 מש"קים. בדיוק. אז אתה יכול להרחיב על אם זה בסדר, אני לא יודע כמה מסווג בעניין. אני בכוונה בצבא אף פעם לא עסקתי בנושאים שקוראים לדבר הזה, בשביל לא לדעת. אז כל מה שאני מדבר איתך, זה הכל מקורות פתוחים. מה שכבר אפשר לראות כולם. כן, ויותר מזה, שאנחנו עושים כנסים וימים, אנחנו מביאים בכירים מכל מיני מערכות, תמיד עובדים עם הצנזורה. שולחים, אומרים לי, תוך הדקה 2, 8 וזה, ואני עובד איתם מאוד, ממש ככה מסודרים, אז אנחנו... מעולה. אז כל מה שאני יודע על גרעין, הוא ממקורות פתוחים, וזה בכוונה לא התקרבתי לדבר הזה, כי אחרת לא יכולתי לעשות שום דבר שאני עוסק בו. אז אתה יכול כן בבקשה להרחיב את ממה שאתה יודע? יש מכון מחקר שוודי, שעושה כל מיני סקרים, ואומר מה יש לישראל, לפי הטענות יש 90 פצצות גרעין, יש גם פצצות מימן, לפי הדוח הזה. מה שכן, יש בעולם כל מדינה שיש לה חימוש גרעיני, וזה בעצם 9 מדינות, כולל ישראל לפי מקורות זרים. יש להם 3 מצבים לחימוש גרעיני. יש לנו דיפלויד, זאת אומרת נשק שמוכן לעבודה. יש לנו ריזרב, זה מאופסן במחסנים, צריך לעשות כל מיני פעולות, ויש שהולך לגריטה. אז זה 3 המצבים. מה זה גריטה? גריטה זה שאתה עכשיו יש נגיד חימוש מאוד ישן של שנות ה-50, אז גורטים אותו, צריך לפרק אותו, צריך לפרק את החומרים, יש עם זה בעיה, אבל יש תהליך מאוד מסודר שעושים, הוא תהליך יקר ומסובך. הוא לא בדיוק תמה, כי האמת שאולי כן, כי חלק מהחומרים מנסים לעשות את משהו, אבל זה 3 המצבים. דיפלויד, מוכן לעבודה, ריזרב, שזה שמור, וגריטה. אז לפי הדוחות של המכון מחקר הזה, ישראל יש לנו כולם בריזרב, הם לא בדיפלויד. למשל, ארצות הברית או סין יש להם בערך 1,500 דיפלויד שמוכנים לעבודה, כל השאר בריזרב. למה אנחנו ככה? כן. שאלה טובה, לא יודע. אני אחקור על זה, כל פעם שואלים אותי שאלה, אני לא יודע, אני חוקר על זה אחרי זה, כי זה מעניין אותי. מעניין מאוד. כן. אז אוקיי, אז זה הסיטואציה. אז זאת הסיטואציה לפי מקורות זרים. למשל לסין, שהיא מעצמה מטורפת, יש רק 600 פצצות אטום. זה מספר מאוד נמוך. לאמריקאים יש 5,100, מתוכם 1,500 הם בדיפלויד. לרוסים יש 5,000, לאמריקאים יש 5,500, לרוסים יש, לאמריקאים יש 5,100, לרוסים יש 5,500, לשניהם בערך 1,500 שהם דיפלויד, ולסינים, שזה המספר השלישי, 600, שזה מספר נמוך יחסית. אבל הם העיצו את זה מאוד חזק, הם בונים עכשיו 37 כורים גרעיניים, בונים הכי הרבה כורים שיש עכשיו. חלק מהטענות למלחמה, גם באיראן וגם איפה שחטפו את הנשיא עכשיו, בוונצואלה, הם בגלל שהם יחד, איראן וונצואלה, מוכרים 70% מהנפט לסין. כן. ואז חלק מהעניין זה לא בשביל לקחת את הנפט, זה בשביל לעצור את ההספקה לסין. וסין בלחץ מאוד על אנרגיה, בונים 37 כורים, בונים מאוד מאוד מהר כורים גרעיניים, אז סין מתכננת תוך שנים בודדות להגיע ל1,000 ראשי קרב. אז אם ברשותך עניין באיראן, למעשה הסיבה לא להשתמש בנשק גרעיני שקיים, זה גם עניין החוזק שזה מראה כשיש לך לפני שבעצם עשית. אי אפשר לדבר איתך יותר. אם עכשיו לאיראן היו יודעים בוודאות שאין להם,
כל הלקסיקון היה אחר. נכון. אז גם זה, וגם בעצם הסיבה להשתמש זה הרג המוני של אזרחים. נכון. אין אינטרס כזה לישראל באיראן, נניח אין. אני לא רואה שום סיבה לדבר כזה. בדיוק, אוקיי. אבל כן, המטרה היא כביכול לפעולת מנע, זאת אומרת, במידה ואנחנו... אני חושב שבגדול כל המדינות רוצות שליטה וכוח. ושם, גם מה רצתה איראן? איראן רצתה הרי כל המלחמה במזרח התיכון זה בין טורקיה לאיראן, אנחנו רק מפריעים באמצע. כי אחת הבעיות עכשיו שיש, שטורקיה אומנם היא לא שמחה עם כל המהלך שקורה, אבל בסוף היא צומחת. כי היו שתי מעצמות, האימפריה האוטומנית לפני 500 שנה, והאימפריה הפרסית, הם התמודדו על כוח. ועכשיו שאיראן יורדת, כי עכשיו אנחנו מבינים שאיראן יקרה לה מה שקרה בסוריה, מה שקרה בעזה, זה בסוף נזקים גדולים שלוקח זמן לשקם אותם. כן. מקווה שלא תעשה בקאפ ולא תחזור פתאום, אתה יודע, עם כעס ושנאה, כמו שהיה במלחמת העולם הראשונה והשנייה עם גרמניה למשל. וואו, לגמרי. אבל אז המאבק הוא מאבק על כוח. אז אני לא רואה סיבה להרג המונים. אני מקווה שאני לא חושב תמים מדי, או שאני חושב מתוך המוח שלי. או לא, נראה לי שזה מאוד לא יהודי אפילו. כן, זה... הקטע הוא פשוט שזה באמת אולי במידה באותה תשובה שאמרו לי בכירים לשעבר שצה"ל השתגע, כן. כתגובה לגרעין שיפגע פה, אולי זה יהיה זה. כן. יש ברירת שמשון, אתה מכיר. ברירת שמשון. בוודאי, כן. שאם יקרה משהו, לא אמרתי all out. כן. אבל בכלל, יש לי בעיה עם כל הדעות של זבנג וגמרנו, פעם אחת עולת תמיד. כל זה אני חושב שאנשים לא יתעסקו במערכות מספיק מורכבות בשביל להבין שזה לא ככה עובד העולם, הוא יותר מורכב. אין פתרונות סופיים. כן, אין פתרון, אתה יודע, גם עזה, גם לבנון, גם זה, אתה רואה שזה ממשיך להיות, נכון, בעיות משתנות, למשל, מצרים, אנחנו בשלום, אפשר להתווכח על איכות השלום, או ירדן, אבל בוא, אני קצת יותר מבוגר ממך, אבל פעם אלו היו מדינות, אני זוכר שאני הייתי בצבא בסדיר, כל היום למדנו פיתה סורית, שהקומנדו הסורי השתלט על החרמון, השתלט על הגולה, והשתלט על תל אביב, ופתאום זה נהיה מדינה אחרת. לגמרי. כל הזמן קורים דברים. מצרים לגמרי. כן, מצרים בכלל, יש הרבה דיונים לגבי זה, יש לנו כל מיני חבר'ה שמתמחים במצרים, אומרים שמצרים נערכת בצורה עצומה. לגמרי. מה תתעסק קודם? אנחנו מדינה, יש לנו מקום במזרח התיכון, כן. כן. אוקיי, אני רוצה ברשותך בזמן שנשאר לנו עדיין לדבר על המערכה הנוכחית ומה שקורה באיראן, ולאן אתה חושב שבעצם דברים עלולים להתגלגל בימים הקרובים. כן, מה דעתך? כן, זו שאלה מוציינת, מה שנקרא קטונתי, אבל אני אתן לך איזושהי השערה מההבנה שלי. קודם כל, איראן כמובן שנחלשת, והמטרה העיקרית שגם ישראל וגם ארצות הברית, זה להשאיר את המערכה כמה שיותר מרוכזת. ואיראן, כל המטרה שלה זה ב-level 2, כמו שאמרנו, לוקלי, מזרח תיכון ועולמי, זה להרחיב את זה. אני מקווה שאיראן לא תצליח לעשות זה, אני חושב שהמילה האחרונה לא נאמרה מאף אחד מהצדדים, והם ממשיכים לעשות את זה, ואני נותן להם קצת יותר קרדיט על ההתנהלות של המערכה, אבל בסוף אפשר לראות שרוב האויבים שלנו עובדים לפי מתודולוגיה די קבועה. להיות במצב מצוקתי קשה מאוד, ולהמשיך לראות בשביל להראות, הנה לא הצלחתם לשבור אותנו. אבל זה לא נכון. זה כן שובר אותם, וזה כן מרסק. עכשיו תראה, בוא נראה כמה שנים ייקח לסוריה להתאושש. גם בא שם אל-ג'ולני, אבל אנחנו כבר רואים שהוא השתתק. אנחנו לא יודעים למה הוא השתתק, כי בסוף לנהל מדינה זה חתיכת סיפור, יש לך הרבה בעיות, יש לך כלכלה, יש לך מזון, יש לך דברים שאתה צריך. אז גם איראן היא מאוד תחלש, אני מקווה שהיא תגיע למקום שאנחנו רוצים שהיא תגיע. שזה החלפת המשטר, ומשטר שפתאום אתה ואני נוכל ללכת לטהרן לבקר, כי זה היה שם פעם לפני הרבה מאוד שנים. אז נראה, אם אני צריך לתת השערה מה יקרה, שאלה מאוד טובה, אני חושב שהמלחמה תשיג את היעד שלה, אני מקווה ששום דבר לא יצא מהמסלול. זאת אומרת, שלא יהיה פה איזה מה שבעצם הם רוצים תפנית. הם רוצים למשוך מדינות פנימה, ושתהיה איזה תפנית. אבל איראן עכשיו חוטפת הרבה מאוד, והיא תחלש מאוד. האם לדעתך הדרך להפלת המשטר היא הדרך הנוכחית שבה נוקטים? אני חושב שכן. אני לא כל כך מסכים עם הדעות של טראמפ וביבי,
שלהגיד לעם, תתקוממו, לא? ואז תתקומם, לא שאני לא רוצה, אני רוצה שזה יקרה, אבל אני לא יודע אם זה אסטרטגיה נכונה לבנות עליה מלחמה ומהלכים קדימה. זה השימוש, ראיתי על זה משהו מאוד מרתק בימים האחרונים, שזה בעצם שימוש בטקטיקה של ארצות הברית באפגניסטן, או במקומות כאלה, בעצם להתמודד עם טרור, זה להלהיב את ההמון כנגד הדבר הזה, זה כל הטכניקה. כן, הרבה עושים את זה, כן. המוסד כנראה עשה את זה לא פעם, וארצות הברית אומרים שהיא מעל 80 משטרים ניסה להחליף, זה לא תמיד עובד, אבל בגדול שמנסים לקרוא לעם האיראני לקום, שזה מעולה, והייתי שמח, אני לא יודע, עוד פעם, זה לא לדעתי מדרגה שאתה יכול לקרוא לה במהלך הדברים שלך. זאת אומרת, אני לא הייתי אומר למישהו מהם, תבנו על זה, כי זה מה שיקרה. אני מאוד מסופק לגבי הדבר הזה. מה היית כן אומר להם, על פי מה? אחד, הטענה העיקרית שלי זה למה אנחנו עושים את זה עכשיו ולא לפני 15 שנה. כי אנחנו בגדול, לא יודע אם מאוחר מדי, אבל אנחנו מאוד מאוחר בטיפול של הבעיה. מאוד מאוחר. אבל זה כמובן חוכמה שבדיעבד, למרות שהרבה אנשים אמרו שלפני זה היה צריך לטפל בזה. כן. אין לי איזה עצות מדהימות, אתה יודע, לתת לטראמפ או לביבי איך לפתור את האירוע. עושים פה עבודה רצינית וטובה, וגם עזה, לבנון, איראן, כל הדברים האלה, גם כל נושא של האיכות של הפרוקסיס, לקח שנים, אבל הם בנו את זה במשך שנים. מה זה עזה? זה סטריפ כזה קטנצ'יק, איך אנחנו טיפלנו בזה כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה צבא, כל כך הרבה חיילים, כל כך הרבה... עזוב את ה7 באוקטובר, שזה היה קטסטרופה, אבל גם שכבר ידענו, הנה, עוד פעם, זה זבנג וגמרנו. לא זבנג ולא גמרנו. אז שאלה מתבקשת היא, כן. למה לדעתך לא עשו את זה? קודם כל, לפעול זה לא קל. גם אתה ואני, כשיש לנו משהו, בשביל לפעול צריך משאבים. צריך טריגר או משאבים, או מישהו שידחף אותך לשם. זה שאלה טובה, זה לא פשוט לקום ולפעול. אם אתה צריך לעבור דירה, אז עד שאתה עובר דירה, ועד שזה, זה לא... הסטטוס קוו הוא ממכר. כן, אבל בסוף היה צריך לראות שיש דברים, באמת נבנו פה מערכות מטורפות, קרוב ורחוק. הרי איראן והפרוקסיס, כמה שנים מספרים לך את זה ולי בחדשות? הרבה שנים, איראן. נכון, היא בונה את הפרוקסיס, מה היא עושה? היא בנתה פרוקסיס. כן. אז מה אתה חושב שאם אתה תבנה עוד ועוד ועוד בטון, מה יקרה בסוף? יהיה לך הרבה בטון. זה המנהרות. הנה, אפילו אז, זו דוגמה מצוינת, זה מקום קטן. צבא הישראלי, הנה הצבא הכי מדהים בעולם. לקח לו הרבה זמן לטפל בזה. לגמרי. הדברים שנשארו לי אני רוצה עוד לפני שנסיים, זה בעצם, בוא נשאל את זה הכי ישיר, אתה בעצם בעמדת הסמכות שלך, בעצם, אני חושב שהרבה יכולים לקחת את מילותיך עם תוקף רב. מה היית אומר בעצם לישראלים היום בתוך מלחמה כזאת? מה צריך לדעת? אני חושב שהעם שלנו, כולנו מתנהגים בצורה יוצאת מן הכלל, אין לנו הרבה השפעה על הדבר הזה, אבל מה שיש פה זה דבר מצוין, אנחנו נותנים כוח לצבא ולמי שצריך לעשות פעולות אקטיביות, אנחנו נותנים לו את הכוח, כי תאר לך שהיה עכשיו מצב שאנשים היו מתפרקים וכל זה, זה היה מפעיל לחץ גדול מאוד, ונראה, אני חושב שבשונה ממלחמות אחרות, לגמרי. שהעם לא אומר עכשיו, חברים לעצור, אני לא יכול יותר, גם אתה שומע אנשים בצפון וגם בעוטף עזה, אומרים, תמשיכו לעשות מה שצריך לעשות, וזה דבר שלא קל להגיע אליו, והמדינה הגיעה אליו, כי המדינה שלנו היא נפלאה והיא טובה, זאת אומרת, בקטע הזה, העם נותן סופר גיבוי למערכות לעבוד, גם רואים שהבעיה היא גדולה וצריך לטפל בה. לפני זה אפשר להתווכח, אתה יודע, אבל עכשיו אי אפשר להתווכח, יודעים. עוד משהו אחד זה שאולי גם, ואני אומר את זה בזהירות רבה, אבל השד לא מפחיד כמו שחשבנו, בהרבה מובנים. עד מלחמה הקודמת עם איראן, ואולי חזרת החטופים, יכולנו לדמיין דברים הרבה יותר גרועים בראש. כן, תמיד הדמיון הרבה יותר חזק מהמציאות. זה, אגב, גם לחיוב וגם לשלילה. כשאתה אומר, אני אעשה X ואני אקבל Y, אתה אומר, כשאתה מגיע, זה משהו אחד. וגם בשלילה. זה גם בדיוק קשור גם לאטום וגם לא. וגם באמת היו פה פעולות נכונות וטובות. עוד פעם, אני חוזר על הטענה העיקרית, באיחור של 10 שנים. ואיראן בנתה מערך מטורף. חיזבאללה, כל מה שאתה ואני שומעים היום, מי הם הבנו, הרי ידענו לפני 20 שנה גם. הם בונים, נכון, אז אם מישהו בונה, הוא בונה את כל זה. אז השאלה שבעצם אני שואל היא, על מה הציבור הישראלי צריך לדעת לדעתך, אז בהקשר גם של ההגנה עליו, ברמה האישית, מה כל אחד צריך לדעת? אנשים חוששים באמת לחיים שלהם, אנשים פה מתים בתוך מקלטים. עוד פעם, אין לי איזה פתרונות קסם. יש משהו שצריך לשמוע? מה הכוונה? שיעזור לאנשים שחוששים לדעתך מהדבר הזה.
אני מעריך שמה שקורה לי ברמה האישית קורה לאחרים, זאת אומרת, מי שעוסק בתחומים כאלה או אחרים, יש לי כל מיני חבר'ה וחברים מכל מיני מעגלים, שכשיש אירוע קיצון מתקשרים אליי, שואלים אותי, ואז אני מסביר, אבל אני מעריך שזה קורה להרבה אנשים אחרים, ובסך הכל לדעת, ועוד פעם, ביחס יש פה כמה תקלות גדולות, מה שהיה בתל אביב, מה שהיה בית שמש, משמעותי, אבל זה לא עשרות ומאות ואלפי בניינים שנופלים, שזה הדבר פחדנו ממנו מאוד בהתחלה, כן? אם אתה שואל אותי, ואני לא יודע אם להגיד את זה on record, מה הציל את מדינת ישראל, לדעתי זה שני מהלכים. אחד, שנסראללה לא יצטרף לסינואר, זה נקודה, והביפרים. זה שני מבצעים שעשו תפנית, היו פה המון תפניות, בכלל, מי יכל עכשיו לפני שנתיים, שאסד, והכל פה השתנה לגמרי, אבל אלו שני מהלכים לא דתי גדול, אבל תודה לאל שהם קרו, כי זה היה לא טוב, כי הכמויות היו גדולות מאוד. אז אתה אומר בעצם שלמעשה באמת השד הוא לא כמו שחשבנו, ותודה לאל. הוא משמעותית פחות ממה שאנחנו חששנו ממנו, גם הצבא פועל יפה, ויש הרבה מערכות... אז הציבור יכול להוריד פאניקה במובנים מסוימים. כן, אני חושב גם שהציבור הוא לא בפאניקה. מה שאנחנו רואים. נכון. אוקיי. טוב, ממש ממש תודה. תודה רבה לך. היה מעניין לא פחות בשבילי מאשר לך, אז אני שמח על השיחה הזאת. שמח מאוד לשמוע, וגם אני מקווה שלכולם היה לפחות מחזק בימים כאלו. תודה רבה.